את הסיפור הרוסי בתוך סוריה, שמצד אחד ישראל נמצאת באיזשהו תאום עם הרוסים, גם צבאי, גם אחר, ומצד שני הרוסים בעלי האינטרסים המנוגדים לישראל עושים כבש שלהם שם בתוך סוריה, ואנחנו לא יודעים יד אחת מה עושה יד השנייה. זאת אומרת, לאן הם הולכים? מה הם רוצים? לא, אני לא נגדנו, הם בעדנו. לא, התמונה היא די ברורה. הרוסים רואים באיראן שותף אסטרטגי, והרוסים, יש ניגודים רבים בינם לבין האיראנים, לא ניכנס לפירוט, אבל רוסיה נחושה לבנות את עצמה כמעצמה אזורית מול ארצות הברית, יש גם הרבה איבה מול ארצות אבל הברית. אבל זה על חשבוננו? על חשבון הביטחון של ישראל? רק שנייה, אני אענה. והם נחושים לעשות את זה, ואסד שורד במידה רבה בזכותם, כמובן לאיראנים יש תפקיד בכך. הרוסים קיבלו פרס מיידי של שני בסיסים עצמאיים, שהם שטח רוסי לכל דבר, זה הישג שאף שליט רוסי לא השיג לאורך שנים ארוכות, לאורך תקופה של עשרות שנים, כי אסד, הכוח שלו זה שהוא הנשיא, והוא יכול לחלק רישיונות. הוא נתן להם להקים שני בסיסים, נותן להם להקים את המאחזים האדירים שלהם, וארצות הברית, שאמרה שהיא בכלל רוצה לסגת בסוריה. נוצרת פה ברית שרוסיה היא מעין מעצמה אזורית, שהיא מחוברת רוסיה לאיראן, עם השפעה חיזבאללה, עם השפעה על משטר אסד, עם השפעה על טורקיה, ובקרוב מאוד הם בעצם כוח שהאמריקאים צריכו לקחת אותו בחשבון. עכשיו, אם האמריקאים יממשו את מה שאמרו ויסוגו מסוריה, אז יהיה פה חלל ריק, שגם יאיים על על המרחב, כמובן על ישראל, על המרחב הערבי הסוני. אז פוטין עצמו נוטה חיבה רבה לישראל, ליהודים. זו הייתה הגדרה מעניינת, אפרופו חוש הומור. אבל נוטה חיבה זה לא, אנחנו לא שותפים אסטרטגיים, מצד שני. זה שהוא נוטה חיבה זה גם אומר שלמשל, למשל, הפצצה כזו, אם הייתה של ישראל, הייתה מתואמת איתו? מה זאת אומרת מתואמת? אם הייתה הפצצה של חיל האוויר הלילה בדמשק, זה היה מתואם לדעתך עם פוטין, דבר כזה? מה, מבצע קונקרטי לתאם גורם זר? אין דבר כזה. אחרי, לפני. רק מטעמי ביטחון שדה אתה לא יכול לעשות את זה. אבל למה רוסיה, אתה יכול לשער אולי ככה ביני לבינך, למה רוסיה מתערבת כאן ואומרת, ישראל עומדת מאחורי הפצצה, מלא הסורים, אבל הרוסים למה אומרים? זה לא נקרא מתערבת, הודעה זה לא התערבות. למה אבל הרוסים אומרים את זה? על סמך מה? שוב, הרוסים קודם כל הם לא מתערבים, אם יכן מתקיימת פעילות שמעט לעת אצלנו מודים בה, הרוסים לא מונים אותה, הם לא מתערבים. אבל הרוסים אומרים, ישראל עומדת מאחורי הפצצה. אבל זה לא נקרא התערבות. לא, זה לא התערבות, אבל מאיפה הם יודעים? למה הם אומרים את זה? הרוסים קודם כל אמרו שארצות הברית פעלה, מה שהרוסים מאוד לא אוהבים בסוריה. אז ברגע שהם מוצאים הודעה שזה ישראל, אז כבר ארצות הברית לא פעלה. זה הכי חשוב להם. אם ישראל פועלת או לא פועלת, כל עוד שלא נפגעים רוסים, הם בסך הכל מגלים גישה די פסיבית לעניין כמדיניות. רק שליחה, מקיימים איתנו דיאלוג, שבו הם יודעים את העמדות שלנו, שגם הוא באות בפומבי, על ידי הדרג המדיני הבכיר ביותר שלנו.